אנחנו נמצאים בערב ל"ג בעומר, יום ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי. על רבי שמעון בר יוחאי נאמרו מעלות נפלאות. בין הדברים שמובא בנוגע לרבי שמעון בר יוחאי, שבימיו לא נראתה הקשת. וכפי שרש"י מביא בפירושו על התורה, על הפסוק בפרשת נוח, זאת אות הברית לדורות עולם, אומר רש"י, דורות כתיב חסר וו, ללמדנו פרט לשני דורות שבהם לא נראתה אות הקשת בעולם. דורו של חזקיה, דורו של אנשי כנסת הגדולה. דעה נוספת, דורו של רבי שמעון בר יוחאי. כלומר, אחד המעלות של רבי שמעון בר יוחאי, שבימיו לא נראתה הקשת, כלומר, שהדור היה במצב של זכויות. ולכן לא היה צריך את אות הקשת כזיכרון. אפשר להסביר את זה בשני אופנים. אופן אחד, שהדור של רבי שמעון בר יוחאי היה דור כל כך זכאי, שאנשי הדור היו צדיקים בזכות רבי שמעון בר יוחאי, ומכיוון שכללות הדור היו צדיקים גמורים, לכן לא היו צריכים להגיע לאות הקשת. אפשר לבאר שהמעלה של רבי שמעון בר יוחאי לא רק שבדורו הוא השפיע על אנשי דורו שהם יהיו צדיקים ולכן הדור לא היה זקוק לסימן של קשת, אלא כוונת הדברים יתרה מזו, שאפילו אם חס ושלום היה מצב בדורו שהיה צריך להגיע לעניין של מבול מבחינה תיאורטית, או על כל פנים אם היה איזה מקום מסוים שאותו מקום היה מקום שאינו רצוי, שבמקום הפרטי הזה יש עניין שלילי, ולפחות על אותו מקום מגיע עונש, כוחו של רבי שמעון בר יוחאי, שגם בכזה מצב הוא יגן על הדור. כלומר, לא שחס ושלום בדורו של רבי שמעון בר יוחאי היה מצב שלילי, שיכול לגרום עניין של מבול. אלא כוונת חכמינו לומר שאפילו אם חס ושלום יהיה כזה מצב מבחינה תיאורטית, הכוח והזכות של רבי שמעון בר יוחאי, שהוא מגן על עם ישראל, שלא ינזקו גם במצב כזה. אבל לפי דברינו, שרבי שמעון בר יוחאי, גדולה מעלתו שיכל לפתור את העולם כולו מן הדין, עדיין הדבר דורש ביור. הרי מבול זה דבר שלילי מאוד. והמבול מגיע בשעה שהדור נמצא באופן מושחת מאוד. כשאנחנו רוצים להפליא את מעלתו של רבי שמעון בר יוחאי, מדוע אנחנו מפליאים את מעלתו בדבר שהוא כל כך שלילי? הרי דור המבול התנהגו באופן נחות לחלוטין, באופן מאוד קיצוני. ולכן, העונש שלהם היה עונש גם קיצוני ביותר, ואימח את כל היקום. לא היה דבר כזה בהיסטוריה. הרבה דורות לא היו צדיקים גמורים, אבל בוודאי שלא היו במצב כל כך נמוך כמו דור המבול. כשאנחנו רוצים להפליא את מעלתו של רבי שמעון בר יוחאי,
צריכים להפליא את מעלתו בדברים חיוביים. כאן יוצא שאנחנו משתמשים בכוחו של רבי שמעון בר יוחאי לדבר שהוא מאוד שלילי, דבר שהוא רחוק מהמציאות. מכיוון שבבירור בעם ישראל במשך כל הדורות, היו דורות רבים שהיו אנשים טובים, נעימים, צדיקים, ורוב הדור היה במצב חיובי. מדוע עלינו להפליא את מעלתו של רבי שמעון בדבר שמזכיר לנו משהו מאוד שלילי? ולומר שהכוונה היא רק מבחינה תיאורטית, שאם חס ושלום היה כזה מצב, רבי שמעון יכול להציל את הדור גם בכזה מצב, זה עדיין רחוק מהמציאות, מכיוון שמציאות כזאת היא מציאות רחוקה. בוודאי שיש כאן עומק יותר מזה. כלומר, לא רק שרבי שמעון הביא את הדור למצב חיובי, שהדור באופן כללי היה דור של צדיקים, ולא רק מבחינתו הוא הגן על הדור וזיחך את הדור שכולם היו במצב חיובי, אלא יש כאן עוד רמז בעניין עמוק, מדוע מציינים שלא נראתה קשת בימיו. אחד ההסברים שאפשר לומר בזה באופן חיובי, שהסיבה לכך שמפליאים את רבי שמעון שלא נראתה הקשת בימיו, להקדים מנהג ישראל. מנהג ישראל שילדים, תלמידים, בל"ג בעומר, יוצאים לשדה ומשחקים בקשת. הקשת שילדים משחקים זו קשת מעץ וכדומה, שלוקחים חץ ויורים. הקשת של רבי שמעון בר יוחאי שלא נראתה בענן זו קשת בשמיים. מה פתאום מסמיכים ומחברים מנהג לשחק בחץ וקשת דווקא ילדים, גם מבוגרים? ועם זה אנחנו רוצים להיזכר בזה שבימיו לא נראתה הקשת, כי הוא הגן על הדור ורומם את הדור וזיחך את הדור, שהדור היה בבחינת צדיקים ולא היו צריכים להגיע לעניין של קשת. מה כוונת הדברים? ואיך אפשר לחבר ביניהם? שאלה נוספת, כתוב בזוהר הקדוש, שאחד הסימנים של ביאת המשיח זה קשת. לשון הזוהר בפרשת נוח בתחילת הזוהר, לא תצפה לרגלי דמשיחה עד דייחזה אי קשת באלמה, מתקשת בגן ונהירים וכדין שפי לילה משיח. תרגום, אל תצפה לרגלי המשיח עד שתראה את הקשת בעולם במתקשטת בצבעים בהירים, ואז תחכה לרגלי המשיח. איך זה מסתדר עם כל מה שדיברנו לעיל? שהקשת זה סימן שלילי, ובימי רבי שמעון בר יוחאי לא נראתה הקשת, הוא הגן על הדור ורומם את הדור וזיחך את הדור, שכולם היו צדיקים, והמצב היה חיובי מאוד, שלכן לא היה אפשרות בכלל שיראה הקשת. לאידך אנחנו יודעים שרבי שמעון בר יוחאי, נשמתו זה ניצוץ נשמת משה, ניצוץ נשמת משיח. ואם כן, אם נשמתו בדרגת משה ובדרגת משיח, אדרבה, הנה הזוהר אומר שקשת בהנפי נעירין, אז מחכים למשיח. אם כן, על איזה קשת מדברים כאן? כדי להבין את הסוד של הקשת החיובית והשלילית,
נקדים עוד מאורע שהיה בל"ג בעומר. מלבד יום ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי, בל"ג בעומר פסקו מלמות תלמידי רבי עקיבא. לפי דברי חכמינו, הסיבה לפטירתם, משום שלא נהגו כבוד זה בזה. בוודאי שהיעדר הכבוד בדרגתם זה מאוד מאוד בדקות, בוודאי שתלמידי רבי עקיבא שידעו מהכלל שלימדם רבי עקיבא ואהבת לרעך כמוך, כלל גדול בתורה, בוודאי שהם קיימו את זה, אלא שביחס למדרגתם, בדקות דדקות, לא היה מספיק כבוד הראוי לפי דרגתם. ויש בזה כמה אופנים לבאר, מחמד שהיו אנשי אמת, וכל אחד הרגיש ודבק ברבו, והבין את הדברים באופן מסוים, לכן היה לו קשה לנהוג כבוד בחברו, שהוא לא מבין את הדברים עד תומם, אבל בוודאי שהיעדר הכבוד היה בדקות דדקות. ולפי גודל מעלתם, יש דקדוק למעלה כחוט השערה. וכפי שמבואר בחסידות, שהזמן היה גם זמן של גבורות ודינים, ולאחרי ריבוי השתלשלות, זה גרם למעלה עניין של קפידה ועונש. מכיוון שיום ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי וגמר המגיפה של תלמידי רבי עקיבא שלא נהגו כבוד זה בזה חל באותו יום, על כורך שיש קשר בין הדברים ועל כורך שעניין הקשת מחברת לא רק בסימן שרוצים להזכיר על רבי שמעון בר יוחאי שלא נראתה הקשת בימיו ועל הקשת החיובית שכדי אם תצפה לרגלי דמשיכה, אלא שבעניין הקשת יש גם תיקון למה שהיה אצל תלמידי רבי עקיבא. מה השייכות בין הדברים? מאיפה נובע העניין של לנהוג כבוד זה בזה, או חס ושלום להפך, לא לנהוג כבוד זה בזה? תלוי איך אדם ניגש ללימוד תורה. ברגע שאדם ניגש ללימוד תורה מתוך ידיעה שהתורה היא חוכמתו ורצונו של השם, כל החיות שלו וההתלהבות שלו בלימוד זה לא מתוך הרגש אישי של גאווה או של ישות, אלא יש לו זכות נפלאה ללמוד ולהבין את חוכמתו של הקדוש ברוך הוא. הוא כל יום מברך ברכה, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, הוא שמח על הזכות הנפלאה שהוא יכול ללמוד תורה ולהגות בחוכמה אלוקית, לחבק את המלך. חברו, שהוא גם בן של הקדוש ברוך הוא, וחלק אלוקה ממעל ממש, יש לו גם את הזכות ללמוד תורה, בנים אתם להשם אלוקיכם. אם הוא רואה את החבר שלו מצליח בלימוד תורה, זה גורם לו שמחה? בוודאי, אני מחבק את הקדוש ברוך הוא, ולי יש את הזכות הנפלאה, ולחברי שהוא חלק אלוקה ממעל ממש, גם לו יש את הזכות הזו. אם החבר פעם יפריך את דברו, או יסתור את דברו, או יסביר לו שהוא לא הבין את הדברים כל כך במדויק, מה פתאום שהוא ייחס עליו, או יקפיד עליו? אדרבה, עזרת לי להבין את החוכמה האלוקית, ביתר שאת, הוא יאמר לו תודה שהוא העמיד אותו על הטעות והעביר לו את הדברים והציל אותו מללמוד תורה כהלכה ולא חס ושלום לגלות פנים בתורה שלא כהלכה. כלומר, ברגע שזוכרים שהתורה היא חוכמתו ורצונו ויש לנו בתור יהודים את הזכות אורייתא ישראל וקודשא בריך הוא כול אחד, לימוד תורה באופן כזה רק מביא כבוד הדדי, נעימות הדדית, מנימים לזה לזה. אבל אם חס ושלום הגישה ללימוד תורה מתוך מחשבה, לי יש ראש טוב,
אני מבין, יש לי יכולות, וזכיתי שקיבלתי כישורים טובים, ואני מצליח לחדש בתורה, מצליח לדבר באופן יפה, ברור, מוסבר. אני שואל שאלות, אני מתרץ תירוצים. יש לי זכויות, אבל אני מרגיש את העני בתוך לימוד התורה. כלומר, אני יותר שמח מזה שאני זוכה ללמוד, מאשר שאני מתחבר ללימוד תורה, אורייתא וקודשא בריך הוא כול אחד. ברגעים כאלו שהחבר מגיע, ומשהו סותר את דבריי, או מעמיד אותי על הטעות, או שאומר איזה תשובה והסבר יותר טוב ממני, הוא ממעט בדמותי. אני הייתי בטוח שהכישורים שלי והיכולות שלי, והלימוד הרב שיש לי, והתעודות שקיבלתי מכל מיני רבנים, מראה את המעלה שלי, פתאום בא מישהו ואומר משהו שונה, והוא ממעט במה שאני אמרתי. ואז אני מתחיל להקפיד ולחוס עליי במוחי, וזה גורם בלי שאני רוצה שקשה לי לנהוג בו כבוד, מכיוון שהוא משהו שבר, הוסיף, מעט, מאותם דברים שאני אמרתי וחידשתי והסברתי. כלומר, השירות שלי בתורה זה השירות מדומה שאני מבין ואני מצליח ואני מיוחד, ופתאום בא מישהו ואמר משהו קצת יותר טוב ממה שאני אמרתי, הוא סתר את דבריי. ואז פתאום אני מקפיד עליו ומרגיש אי נוחות, ואז פתאום, בלי שאני רוצה, אני כבר לא יכול לכבד אותו. אבל אם הגישה הייתה, אני הרי זוכה ללמוד תורת השם, ואני זוכה להתחבר עם קודשא בריך הוא, והחבר גם זוכה להתחבר עם קודשא בריך הוא, אדרבה, הוא הרי מוסיף. מה עלינו לעשות בל"ג בעומר? לזכור להתנהג כבוד זה לזה. להתנהג כבוד זה לזה, יש לתרגל את זה ויש לחיות עם זה. יש האדם אומר, אני מתרגל בוקר טוב, לילה טוב, מה שלומך, מדבר אליו בנימוס, זה חשוב מאוד. אבל כשאדם מתרגל לנהוג כבוד זה בזה, הוא לא פותר את הבעיה בעיקרה ושורשה. זה חשוב, זה טוב, זה שלב ראשון. אם אדם אבל חדור בלימוד תורה, באופן שהוא כל רגע זוכר את הזכות הנפלאה, שיש לו יכולת להתחבר עם האין סוף, בדרך ממילא, הזכות ללמוד תורה, הוא מרגיש יראת כבוד ללמוד תורה, וכל יום הוא מברך את השם על הזכות שהוא יכול ללמוד תורה, והוא מאוד שמח שחברו גם לומד תורה, ובאופן כזה שהוא מעמיד את לימוד התורה באופן פנימי ועמוק בגישה האלוקית, שאורייתא וקודשא בריך הוא כול אחד, ואז הוא מלא ביראת כבוד ויראת שמיים, על כורכך שהגישה ללימוד תורה בכזה אופן יגרום לו לנהוג כבוד בחברו. כי הוא לא עושה כאן משחק או תרגול, הוא באמת חי עם זה שאורייתא וקודשא בריך הוא כול אחד. הוא באמת חי עם זה שהיהודי השני חלק אלוקם ממעל ממש. ואז בדרך ממילא, מה פתאום שהוא יקפיד או ייקף? הוא שמח שגם הוא עושה את זה. זאת אומרת, הדרך לנהוג כבוד זה בזה, זה לפתור את העניין בשורש. בסגנון אחר. אם ראית בן אדם שלא נוהג כבוד עם חברו, וכל אחד הרי הוא בכלל חברינו, כל ישראל חברים, תראו שהדברים לא רק שחסר לו בבין אדם לחברו, חסר לו בבין אדם למקום בהבנה מה זה יהודי, מה זה תורה, ומהי הזכות ללמוד תורה ולהיות בידידות ובאהבה עם יהודי שני. כלומר, הבעיה שלו מתחילה בכיוון חשיבה מהות התורה ומהות של יהודי. אבל אם זה היה אצלו ברור, בדרך ממילה הוא היה מתנהג בנימוס, בעדינות, ובכבוד זה לזה. זאת אומרת, היעדר כבוד משתלשל מגישה לא נכונה במחשבה. מה עושים לפתור את זה? מה הבעיה של אותו בן אדם? הרי הוא מתנהג בכבוד לשני, לפי כללי הנימוס, אבל בליבו פנימה הוא לועג לו. בליבו פנימה הוא לא נוהג איתו כבוד. כלפי חוץ, הוא משתדל לא לפגוע בו, כי הוא יודע שצריכים לעשות את המעשה של לנהוג כבוד זה בזה. אבל בפנים עדיין
יש לו איזה לעד וכדומה, על כל פנים בדקות. מה העיצה? על זה צריכים קשת. מה ההבדל בין חרב לקשת? חרב זה דבר שהוא מזיק, וחרב עניינו לפגוע באויב שנמצא לידי. הוא נמצא קרוב אליי, ואז עם החרב אני יכול לגוע בו. מדוע צריכים קשת? היום רוב העולם, כל המערכות הטכנולוגיות, הם עובדים יותר כקשת ולא כחרב. מה הסיבה? ברגע שהאויב לא עומד מולי, הוא לא גלוי, הוא לא ברור, מה אז אני צריך לעשות? לקחת קשת ועם הקשת לגוע בו. זאת אומרת, אויב נסתר שנמצא במקום רחוק ממני, מה העיצה קשת? מי האויב הכי גדול של האדם בעבודה האישית שלו? היצר הרע. יש היצר הרע עומד גלוי ואומר לך, אל תכבד את החבר, אל תעשה ככה ואל תעשה ככה. הוא מדבר איתך בצורה אקטיבית ברורה. אז העיצה, חרף. צא למלחמה ברורה מולו, כי אתה רואה ברור את הבעיה, הבעיה גלויה והיא קרובה אליך. אבל יש לפעמים שהבעיה היא מאוד נסתרת. אתה אפילו כמעט לא מודע לזה. אתה לא מודע שבפנים אתה לא מכבד אותו. אתה לא מודע שאתה לועג לו בפנים. יש פה משהו בפנים, משהו עמוק, זה אויב נסתר. רק אתה מרגיש את זה לפעמים, שמשהו בפנים לא נקי וחלק. זה לא האויב הגלוי. זה משהו, נקרא בלשון החסידות, דקות הרע. זה משהו דק. זה לא גלוי. מה עושים אז? איך פותרים את הבעיה? אתה נוהג בו כבוד. במשחק ובהנהגה היומיומית, שלום, בוקר טוב. יש הנהגה של כבוד, וטוב מאוד שזה יש. ככה צריך להתחיל. על כל פנים מלמטה למעלה. אבל אתה מרגיש בפנים שיש היעדר הכבוד בפנים. זה מגיע מדקות הרע שבתוכך, מאויב נסתר שבתוכך, שמפריע לך. פה לא יעזור חרב ומלחמה, כי כלפי חוץ אתה מתנהג יפה מאוד. פה צריכים לקחת קשת, לפגוע בדקות הרע שהיא נעלמת ונסתרת, והיא רחוקה. היא רחוקה מהאופן הגלוי. זה לא משהו גלוי, זה לא משהו שרואים אותו, זה משהו נסתר בתוכך. ומאויב נסתר צריכים להיזהר יותר מאשר אויב גלוי. כי אויב נסתר זה באמת המהות של האדם. האויב הגלוי, אתה יודע, יש לי בעיה עם זה, אני עובד עם זה. אבל האויב הנסתר זה משהו שנמצא בתת מודע, ברובד הפנימי, ששם זה יותר דק, אבל שם זה יותר עתה. כפי שהזכרנו פעם מה שמובא, שפליטת פה היא מספרת על רובד עמוק יותר, שיותר קרוב למה שאתה בפנים. קשה לך להגיע לזה, כי זה יושב במקום עמוק בתת מודע. על זה צריכים עניין של קשר. כלומר, כדי שהלימוד תורה יביא את האדם למצב של עדינות פנימית, שינהג כבוד זה בזה באמת ובפנימיות, הוא צריך להגיע למקומות יותר עמוקים אצלו. ללמוד תורה מתוך יראת שמיים. מה קורה בקשת? כשלוקחים את הקשת, מושכים את הקשת אחורה כלפי פנים, כלפי. כמה שאתה מושך את זה יותר עמוק כלפיך, היא תגיע למקום יותר רחוק. נקודת העניין מבחינה רוחנית, אתה צריך לעשות דברים שכלפי חוץ הם נראים רחוקים מהעבודה היומיומית. אתה לומד, אתה מתפלל, זה דברים גלויים. אתה צריך לעשות דברים שבגלוי זה לא שייך ללימוד תורה. לתת צדקה, ללמוד פנימיות התורה, להתכונן לתפילה כפי שאדמו"ר הזקן כותב בליקוטי תורה, שאדם שרוצה להתפלל כראוי, רצוי שיתבוא לפני התפילה, לומר תהילים לפני התפילה, לעשות כל מיני דברים שמבחינה חיצונית זה לא נראה שזה הפתרון לבעיה. אבל יש בזה דברים סגולה, דברים עמוקים, שקשורים עם הכוחות המקיפים של האדם,
שהם פועלים ומגיעים למרחוק. היצר אומר, חבל על הזמן, מה אתה מתעסק עם דברים שהם לא דברים ברורים, מה הם פועלים? אני אשב ואני אלמד עוד חצי שעה. מה אתה מחפש לעשות דברים של סגולה, לומר חיטה, תחומה, סטעילים, טניה, כל מיני דברים שאני לא רואה שזה עוזר לי ביום יום. זה לא איזה סדנה של לימוד ותרגול. זה משהו רוחני, דברים שהם מרחוק. אבל הדברים הללו שלכאורה הם נראים מרחוק, הפעולה שלהם בעין הגלויה רחוק מלימוד תורה, אבל בעצם זה עוזר להגיע למקום רחוק. זה נקודה ראשונה. ישנם דברים שזה תרופה רוחנית שהיא לא תמיד גלויה. כל מיני דברים שאנחנו עושים ומקיימים הוראות ומנהגים והוראות שאמרו לנו הצדיקים והרבים, דברים שנוהגים בעם ישראל ונזרים בזה, יש בזה איזה קשת שזה משהו מרחוק, אתה לא יודע מאיפה זה מגיע אליך. פתאום מגיע, נוגע לך איזו התעוררות. אתה שואל מאיפה זה הגיע? זה הגיע מזה שעשית משהו שהיה נראה לך מאוד רחוק מהמקום שאתה נמצא. שמעת שיש מנהג ויש תקנה לומר חומש תהילים וטניה כל יום. שיעור חומש, שיעור תהילים, טניה. לומר ספר המצוות של הרמב״ם לפי החלוקה היומית שנמצאת בחוברות דבר מלכות וכדומה. זה דברים שבאופן גלוי אתה לא מבין איך זה בדיוק עובד. זה משהו רוחני. אבל המשהו הרוחני הזה פתאום נוגע במקום שאתה נמצא ומשנה אותך. זה נקודה ראשונה בקשר. והיא פועלת להתפטר מדקות הרע. נקודה שנייה. הקשת אמרנו, אתה מושך למרחוק, ואז אתה מגיע הכי רחוק. אם אתה רוצה להגיע רחוק ליהודי שני, אתה רוצה לפעול שדבריך ופעולותיך יגיעו למרחוק, כמה שתעשה את העבודה יותר עמוק עם עצמך פנימה, זה יגיע למקום יותר רחוק. אתה רוצה להגיע לקהלים יותר רחוקים, לקהלים שהם יותר רחוקים פיזית רוחנית ממך. זה לא מגיע. אתה יודע למה זה לא מגיע? כי אתה עובד רק עם חרב. והאנשים שמולך מרגישים שברובד הפנימי שלך הדברים לא נקיים. אז בחלק הגלוי הם לא מתווכחים, כי אתה מדבר דברים גלויים, ברורים, אין מה להתווכח. אבל בשעה שאתה מושך אליך יותר, כלומר שאתה עושה עבודה פנימית עם עצמך יותר ויותר, ואתה מגיע למקומות העדינים בתוכך, לדקות הרע אצלך, על ידי שאתה עובד עם עצמך גם על דברים עדינים. וכפי שאמרנו, אתה עושה כל מיני דברים שהם לכאורה לא קשורים לעניין, אבל יש לנו הוראה מפורשת שזה בגדר מנהג ישראל, יש בזה קדושה אלוקית, ואתה מגיע למקום העמוק יותר אצלך, אז הדברים יגיעו למרחק. ושאתה רואה שהמקבלים לא מקבלים, כי הם רחוקים ממך, תמשוך עוד פעם את החבל אליך. תיכנס יותר עמוק ותעשה עבודה יותר עם עצמך, תגיע עם החץ יותר רחוק. ובעומק יותר הכוונה לומר, כמה שאדם יותר נמצא בביטול והכנעה עם עצמו, בבחינת ונפשי כאפר לכל תהיה, הוא מושך את הדברים אל עצמו, הוא נמצא בביטול, אז הוא יגיע יותר עמוק, פתח ליבי בתורתך. כשאתה עובד על המקום של הביטול, מושך אליך ומגיע אליך למקום של ביטול, תוכל להגיע לאויב רחוק יותר. עכשיו אנחנו מבינים את הקשר בין החץ וקשת ללא נהגו כבוד זה בזה. אמרנו, הלא נהגו כבוד זה בזה היה משהו מאוד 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 עדין, מאוד דק. המשחק בקשת, הכוונה לומר, תזכור, צריכים להיפטר מהבעיה של היעדר כבוד זה בזה, לא ברובד החיצוני המלאכותי, שזה חשוב, אבל לא זה הבעיה, לא זה הכוח של ל"ג בעומר. הכוח של ל"ג בעומר להגיע עמוק אליך, ושמחוברים לרשב"י ולומדים פנימיות התורה, ומתנהגים לפי הדרך של לימוד פנימיות התורה, שהיא נוגעת במקום עמוק יותר, ומביאה את האדם לגילוי החלק הפנימי, שבתוכו גם החץ מגיע
רחוק מאוד להיפטר גם מדקות הרע ולא רק מגסות הרע. ולכן המשחק בחץ וקשת זה כביכול שלומדים ביום ל"ג בעומר פנימיות התורה, ושהגישה ללימוד התורה היא מתוך הסתכלות פנימית, שזה אורייתא וקודשא בריך וכול אחד, שבעצם פנימיות התורה כל הזמן מדברת על החביבות של התורה, שזה הקדוש ברוך הוא, ועל החביבות של יהודי שני, כמה חביבין ישראל כמי קודשא בריך הוא, וכל הזמן הזוהר מפליא במעלת כל יהודי, זכאין אינון ישראל. כשאדם מתעסק בלימוד פנימיות התורה, כלומר לימוד חסידות בדורנו, ואז נשלל אצלו הגישה של כוחי ועוצם ידי, כי הוא נמצא באופן של ביטול, מה פתאום שהוא יזלזל בחבר שאומר, ביאור בתורה יותר טוב ממנו, התורה הרי לא שלי, שלנו, התורה זה אלוקות, מה פתאום שאני אקפיד עליו, עד הרבה, אני מעריך אותו ומכבד אותו יותר, שהוא אמר איזה משהו טוב בתורה, זה שהוא זכה לזה, כנראה אצלו החץ יותר עמוק פנימה, ולכן הוא זכה להגיע לעומק יותר בתורה, עד הרב אני רוצה יותר לכבד אותו, כי הוא זכה להגיד משהו יותר טוב, וזה לא כבוד חיצוני, זה כבוד אמיתי ופנימי, כי אתה חדור בעירת שמיים, ואתה חדור בעומק פנימי עם עצמך של עניין החץ. כפי זה מבינים, מה הכוונה שרבי שמעון בר יוחאי מחברים אותו עם עניין הקשת. דבר ראשון, הקשת של המבול והקשת שאנחנו משחקים זה דבר שונה לחלוטין. הביור הפשוט שאמרנו שרשבי מגן על הדור שגם הקשת השלילית לא שייכת לחלוטין. החידוש הוא של הקשת שמשחקים, שרוצים לרמז על הקשת החיובית, שהיא באה בגן ומאירי, בסוג קשת אחרת, שעל הקשת הזאת אנחנו מחכים, שהיא קשת שמרמזת על צבעים שונים, ג' גוונים, צבע כעת, צבע בהיר לחלוטין, וצבע שמחבר, חסד, גבורה ותפארת, ההתכללות של הצבעים, עד הרבה, בעם ישראל יש שמאי, הלל ויש משה, שהוא מחבר ביניהם, הקשת הזאת היא החיובית, אליה אנחנו מחכים. וזה קשת שעד רבה היא מרמזת לעניין הגאולה. והמשחק בקשת הכוונה לומר שמשיח יבוא, הוא יחזיר את הצדיקים בתשובה, כי הוא גם יסלק את דקות הרע. ממה אנחנו סובלים כולנו? כל אחד סובל קצת מהרגשה של ישות. אני נמצא ולי טוב, ואני מיוחד, וזה דבר שאי אפשר להיפטר מזה בתכלית, כי לכל אחד יש את האדם קרוב אצל עצמו. משיח יחזיר את הצדיקים בתשובה, מה הכוונה? שגם אותם אלו כולנו, שסובלים קצת מסביעות רצון, קצת מאיזו הרגשה טובה, שזה דבר דק, הקשת של משיח, והעבודה של משיח, שיביא את האור לעולם באופן מושלם, יאיר כזה אור שיבטל את העניין של דקות הרע גם. גם מה שצריכים את החץ והקשת להוציא את דקות הרע, בזמן המשיח גם לא יהיה כבר דקות הרע. וזה הקשר בין קשת וענן וחץ וקשת. הקשת וענן בגן ונעירים, והאור של משיח איכשהו בשלימות. שרואים את כל הצבעים איך שהם מאירים, ומגלה איך שכל הצבעים בעם ישראל, אין שמאי ואין הלל ואין החיבור ביניהם, הכל זה נהיר. ושמתגלה האמת המוחלטת והאור המושלם, שזה אור הכתר הקדוש ברוך הוא בעצמו, שזה יהיה בביאת המשיח, הגילוי של הבחינה של רשב"י ומשה רבינו, הגילוי הכי נפלא שלא היה מעולם, באותם זמנים אין מקום יותר אפילו לדקות הרע. זה יהיה פתרון לדקות הרע שבשביל זה צריכים את החץ וקשת. אז בחץ וקשת מרמזים לשני הדברים. אין לקשת החיובית באנפי מאירין, שמרמזת לגילוי הזה המושלם של כל הצבעים באחדות, ואין הפתרון של דקות הרע שמשיח בא להחזיר את הצדיקים בתשובה. רבי שמעון בר יוחאי, מכיוון שבחינתו היה בחינה של משה ומשיח,
בזמנו לא היה צריך את הקשת. הוא העלה את הדור ורומם את הדור בכזה מצב שבזמן שלו היה אור אלוקי הערה ממשיח. זה לא היה עדיין משיח בגלוי, כי עדיין היה מערב, היה צער מהרומאים. אבל הבחינה של רבי שמעון בר יוחאי בבחינה הערה מנשמת המשיח. ולכן בימיו היה למעלה מעניין הקשת, הוא גרם לרומם ולהטביע את הדור שכולם יהיו במצב שאין הבדל בין הטוב הגלוי לטוב הנסתר. כי עבודת השם נעשית שלימה מהפנים לחוץ. כפי זה אפשר לומר עוד נקודה מעניינת בעניין של הקשת. הקשת הרי הייתה אחרי המבול. ואחרי שהיה המבול, כתוב על נוח עולם חדש ראה. הוא ראה עולם חדש. כלומר, הקשת, מבול, קשת, מעכשיו עולם חדש. רבי שמעון בר יוחאי, על דרך זה משיח, שעניינם להביא את העולם למצב חדש, הם בעצם מרמזים על עולם חדש ראה. התחדשות מוחלטת בעולם. המבול מה היה ההתחדשות שבעולם? מרע מוחלט לעולם טוב. מעולם שפל לעולם שיהיה לו קיום. מעכשיו יש קיום לעולם, יש התחדשות בעולם, העולם הזה יחזיק מעמד. זה היה העולם של נוח. אצל רבי שמעון בר יוחאי, ועל דרך זה בדור של חזקיהו המלך, שלא הוצרכו לאות הקשת, כי שניהם היה בחינה של משיח. חזקיהו הקדוש ברוך הוא רצה לעשות אותו משיח. רשב"י חיבר את ספר הזוהר שבזכות פנימיות התורה יצאו מהגלות. העבודה של חזקיהו ושל משיח פעל בעולם עולם חדש. הם חידשו את הבריאה לחלוטין. בדור המבול היה חידוש של העולם יהיה קיום. סוג העבודה של רבי שמעון בר יוחאי שגילה את פנימיות התורה הוא גרם שהעולם יהיה עולם חדש לחלוטין. על פי זה נבין גם מה שכתוב בזוהר הקדוש. בזוהר כתוב שההבדל בין חרב לקשת זה ההבדל בין פסוקי דזמרה לתפילת 18. בפסוקי דזמרה האדם מחזיק חרב רוחנית. וב-18 הוא מחזיק קשת. מה הדמיון בין הדברים? כשאדם נמצא בפסוקי דזמרה הוא מתחיל את היום. הוא ישן טוב בלילה, הוא קם, הוא מרגיש טוב. הגוף, הנפש הבאמית, רגועה, שמחה, מדושנת, ברוך השם הכל טוב. מה זה התפילה? התחיל להליב, לעורר את הנפש האלוקית. אדם אומר ברכות השחר, פסוקי דזמרה. מה העניין של פסוקי דזמרה? לזמר עריצים. הוא מספר בשבח השם, וזה גורם לו להתחיל להודות ולשבח. זה שקמת רענן, חדש, נעים לך, יש מישהו שנותן לך את זה. מודה אני לפניך, ברכות השחר. כמה שהוא מעריך יותר בפסוקי דזמרה, הוא מחריש את היצר הרע, שאומר לו ברוך השם טוב לי, נעים לי, הכל בסדר. הוא נזכר שכל זה הוא מקבל מהקדוש ברוך הוא. כי ברגע הראשון שהוא קם כתוב על האדם, חידלו לכם מן האדם אשר נשמה באפו. הנשמה רק באף, הוא עוד לא חי עם הנשמה. מה העניין של התפילה? להכניס את הנשמה למודעות, לגוף, למציאות שלי. פסוקי דזמרה, אתה כל כך הרבה מספר בשבח השם, אתה מחריט את היצר הרע שהשכיח אותך בלילה מהמציאות האמיתית. שמת בלילה, במודעות שלך לא זכרת על הבורא. הנשמה הייתה למעלה, אבל במודעות היית כבגרים מיתים. קמת בבוקר להיזכר שהשם נותן לי נשמה ואני חי בזכותו, זה כל עניין התפילה. אז בפסוקי דזמרה זה עבודה של חרס. זה האויב הגלוי. מה שמשכיח ממני באופן גלוי את המציאות האלוקית. אני מגיע ל-18, אני עומד ליד המלך, אני מתקרב למלך, אני חשבתי שאני כבר בסדר. אבל כשאני מגיע למלך, אני נכנס לחדר המלך, פתאום אני קולט שאני זוכר על המלך. אבל יש כל מיני דברים דקים, קטנים, שעומדים לי בתת מודע, שאני חושב שאני יכול להסתדר קצת לבד. לפני זה לא ידעתי שיש לי כאלו דברים. כי לפני זה נלחמתי בעיקר עם היצר הרע הגלוי. ונכנסתי לתפילת 18 והתקרבתי למלך, כמה שאתה יותר מתקרב,
פתאום אתה מבין עד כמה צריך עוד יותר להתקרב. כולה כמי כלא חשיב. אתה יותר מתקרב עליו, אתה מרגיש כמה אתה צריך לעשות את העבודה יותר עם עצמך. ב-18 שאתה מתקרב למלך, לכן אחרי 18 אומרים, אשמנו בגדנו. התקרבתי למלך, אני מבין שאני צריך עוד פעם לבקש סליחה. לפני זה ביקשתי סליחה על דברים גלויים וידועים. התקרבתי אליו, פתאום אני מבין דקות. כמו שאתה מבקש סליחה ממישהו. הספקת להכיר אותו ואתה רואה כמה טוב הוא. וכמה הוא עזר לך מתי שאתה פגעת בו. זאת אומרת, אני צריך לבקש לך עוד פעם סליחה. עובר עוד זמן, אתה מכיר עוד יותר כמה הוא אדם טוב. הוא אומר לך, ביקשת כבר. הוא אומר לו, עכשיו שאני יודע כמה אתה חשבת עליי ורצית בטובתי, אני מרגיש חובה לבקש עוד פעם סליחה. כי יותר התקרבתי אליך, יותר אני רואה את הטוב שלך, אני מבקש יותר סליחה. אז בתפילת 18 זה קשור עם הקשת. כי אז פתאום אתה מבחין בדברים דקים, ואתה מבקש עליהם עניין של סליחה. לפי דברינו העניין מובן. זאת אומרת, 18 זה הזמן שאתה הכי קרוב למלך, ואז אתה פותר את הבעיות של דקות הרע. זה ל"ג בעומר. ל"ג בעומר אתה מתקרב מאוד מאוד מתקרב, אתה מחובר, אתה מחובר, אתה מתנתק גם מהדברים שזה דקות הרע. כי כמה שאתה יותר מתקרב, אדם אומר לכאורה, אני עדיין צריך לעבוד עם עצמי בדברים ברורים. נכון, אבל יום ל"ג בעומר שהוא יום כל כך מרומם, יום שמחבר אותך ומקרב אותך לעניין, יום הילולה של רשב"י, יום שמחה בכל העולמות כולם, ביום שבכוחו אפשר לפתור את כל העולם מן הדין, יום שאתה מתחבר יותר למעלה, בדרך ממילא אתה כבר זורק חיצים לכל מקום. אתה פותר את הבעיות גם בדברים הכי דקים. אתה לא צריך להילחם איתם. כשאתה נמצא במקום כל כך גבוה, אתה מישיל ומסיר גם את העניין של דקות הרע. אם כן, העניין של רבי שמעון בר יוחאי, יום ההילולה שלו שאנחנו זוכים עכשיו להיכנס, כל אחד מאיתנו תלמיד של רבי שמעון בר יוחאי, כי כל מי שלומד חסידות הוא תלמיד של רשב"י, והחסידות הרי זה המשך של תורת הבעל שם טוב, תורת האריז"ל, והבעל שם טוב וכל האדמו"רים שהם מבארים את זה, רשב"י אמר שמהדור שלו, הדור שלנו, לא יהיה כזה דור שאפילו ילדים קטנים ידעו ויתעסקו בפנימיות התורה. יעזור השם יתברך שנזכה לראות את הקשת ואת האור של רבי שמעון בר יוחאי וגלוי למטה מעשרה טפחים.